אהלן, אני רוצה לספר לכם על תואר פלוס, בשביל זה אנחנו נפגשים היום. זה יהיה קצת סרטון אחר מהרגיל, כי אני הולך להכניס אתכם לתוך הערוץ, לתוך תואר פלוס, רציתי להגיד לתוך המערכת, לתוך תואר פלוס, לתוך ערוץ התוכן החדש באתר, לספר לכם מה יש בו, מה רואים בו, מה מקבלים, לטובת מי שעוד לא מנוי ורוצה וסקרן לדעת במה מדובר. לפני שאני אתחיל, אני רק רוצה לספר לכם שכל הרעיון הזה התחיל לבצבץ בראשי באיפשהו לפני שנה, וזו הייתה הקורונה והסגר הראשון שדחפו אותי לעשות את זה, מתוך איזושהי הבנה שאנחנו צריכים כבני אדם עזרה יותר ממוקדת, כדי ליישם את הדברים שאנחנו שומעים, ליצור את השינוי בפועל, איך מרפאים את עצמנו, איך נפתחים, איך יוצרים שפע, איך מיישמים בתכלס את מה שאנחנו יכולים ליישם, מה שאנחנו צריכים ליישם, בשביל למצות את הפוטנציאל, בשביל לחיות בצורה הטובה ביותר. והקורונה וכל התהפוכות שקורות בעולם הזה, מגבירות בעיניי את הצורך שלנו להשתנות. אנחנו לא יכולים להמשיך להיות כמו שהיינו, המציאות לא יכולה להמשיך להיות כמו שהיא הייתה, אבל זה לא אומר בהכרח שדברים יהיו יותר רעים, זה אומר ש... אנחנו נפרדים ממה שהיה, אנחנו הולכים למקום אחר, והיכולת שלנו להשפיע על המציאות, על הכיוון שבו אנחנו הולכים, על הדרך שלנו היא גדולה הרבה יותר ממה שאנחנו תופסים אותה. ותואר פלוס הוא בעצם ארגז הכלים בשבילכם, לעזור לכם ליצור את השינוי הזה ביום יום. גם מדיטציות, גם קלפים, גם מפגשי הילינג, אני לא מתראה לכם בדיוק מה יש בתוך הערוץ הזה, אבל זו המחשבה מאחורי זה, לתת כלים פרקטיים שיאפשרו גם ליצור ריפוי וגם ליצור מיקוד ובהירות ושינוי גם פנימי וגם חיצונית במציאות שלנו. אז כמו שאולי חלקכם יודעים, האתר כולו עבר שינוי ובעצם לפני קצת פחות מחודש הוא עלה מחדש לאוויר במבנה קצת שונה ובעיצוב אחר, באופן שמתאים יותר מבחינה טכנולוגית לזמן הזה שבו אנחנו נמצאים, וחלק מזה זה תואר פלוס. כל מה שאתם מכירים מתואר וממני, אבל פלוס. אז בואו ניכנס ונראה במה מדובר. אוקיי, אז זה האתר, כשאתם נכנסים אליו, אני כמובן נכנס לזה ממחשב, כשנכנסים מסלולר זה נראה קצת אחרת, אבל זה ההום פייג' היפה בעיניי, ואני מקווה שגם בעיניכם, וכשאתם נמצאים כאן בממשק, אתם יכולים לראות את תואר פלוס, גם אם יורדים קצת, אז יש פה הפניה לתואר פלוס, וכאן רואים את התכנים האחרונים שעלו בתוך הערוץ. אז אני נכנס, כרגע אני לא רשום כמנוי, וכשאתם נכנסים זה מה שאתם רואים אם אתם לא מנויים, יש פה הסבר שמסביר במה מדובר, עם כל הפרטים, שאתם יכולים לקבל, ואם תלחצו פה על פליי, אז אתם גם תראו סרטון שלי, מדבר מהמקום בדיוק שבו אני נמצא כרגע, ומסביר ומדבר על מה מדובר. סרטון הזה שרואים כאן, צילמתי עוד לפני שתואר פלוס היה קיים, עכשיו אני לוקח אתכם לנבחי הערוץ עצמו, ובשביל שאני אצליח לעשות את זה, אני צריך להתחבר, כי כשאתם רואים שיורדים פה, אז... אתם רואים את כל התכנים שעלו עד היום. יש פה להציג תכנים נוספים, ויש פה אפילו עוד שניים או כמה שמסתתרים, אבל בשביל שאני אוכל להראות לכם מה באמת יש פה, אני צריך להתחבר, כי אם אני לוחץ כאן, אז עולה לי הודעה הזו שזה תוכן סגור למנויים, ואני לא יכול לצפות בו. אז אני אכנס, אחר ואני כבר מנוי. בואו נראה לכם את תואר פלוס, כפי שהוא למנויים. זה מה שרואים שנכנסים לכל מי שמנוי, בצד ימין כאן, שוב מהדסקטופ זה בצד ימין, בסלולר זה נראה קצת אחרת, ממוקם אחרת, אבל בצד ימין יש את התפריט שמחלק את הערוץ לפי הקטגוריות, יש פה בסך הכל, שש קטגוריות או שש סדרות, כשהראשונה היא הבסיס של הערוץ הזה. ההדרכה החודשית, ארבעת השיעורים של תואר,
זה תקשור מיוחד שהתחלתי לצלם ולפרסם בפברואר האחרון, שבו תואר מדברים על האנרגיה של החודש, על מה קורה בו, ומציעים ארבעה שיעורים להתמקד בהם בתהליכי הריפוי ושינוי שאנחנו עוברים. והתקשורים האלה הם כשלעצמם יותר פרקטיים, נגיד את זה ככה, מהתקשורים של תואר בדרך כלל, כי הם נותנים פה הרעיונות לתרגילים ומדיטציות ונושאים להתמקד בהם. אז מה שקורה בתואר פלוס זה שבראשון לכל חודש התקשור הזה מתפרסם בערוץ, וכל התכנים שעולים במהלך החודש מבוססים על התקשור הזה. אז יש ארבעה שיעורים, אבל במהלך החודש עולים עוד עד שמונה תכנים חדשים, שבעצם לוקחים את התקשור הראשוני שפתח את החודש, ומאפשרים להיכנס עם זה לעומק ולעבוד עם זה. אז הנה, בואו ניקח דוגמה, את התקשור שעלה היום, היום הראשון לנובמבר, ועלה התקשור הדרכה החודשית, ארבעת השיעורים של תואר לחודש נובמבר 2020, ופה תואר מדברים על ארבעה שיעורים להתמקד בהם, הם קצת מסבירים בהתחלה מה קורה, מה אנחנו עוברים, ומדברים על לחזור לגלגולים קודמים, מדברים על לשים לב לוויתור שלנו, במערכות יחסים שלנו, מדברים על חולשה פיזית ואנרגטית שאנחנו עשויים להתמודד איתה, ומסבירים איך להתייחס לזה, והם גם מדברים על משחק של נקודת מבט, שזה משהו שהם התחילו לעסוק בו בחודש הקודם, דיברו אז על משחק בכלל, והפעם הם לוקחים את זה לבואו צחקו עם נקודת המבט שלכם. אז יש פה קצת מסביר מה מדובר, פה יש את האפשרות לקרוא, להוריד את זה כקובץ PDF, ואם לוחצים כאן על פליי, אז אפשר לצפות בתקשור. אז אם אני לוחץ כאן פליי כרגע, כמנוי זה מה שאני רואה, אני רואה את עצמי, מדבר עם עצמי, על עצמי. והנה הסרטון מתחיל. אתם אפילו יכולים לשמוע אותי מהמהם. נחמד לראות את עצמי, רואה את עצמי. אוקיי, אז זה התקשור. אז נגיד, החודש הזה מדברים על לחזור לגלגולים קודמים, אז אני כבר יודע שאחד הדברים שיעלו בתואר פלוס החודש זה מדיטציה מודרכת שאני מנחה, שתעזור לכם לחזור לגלגולים קודמים ולרפא את מה שזקוק לריפוי. הם מדברים על ויתור, ואני הולך לעבוד עם זה החודש, אני מתכנן לפחות מיני פודקאסט אחד על הנושא הזה, ויש לי עוד רעיון למשהו נוסף. יהיה גם איזה מיני פודקאסט על הנושא של חולשה, ועל חוזק בחיים שלנו ביום יום. אני אביא בזה נקודות מבט שיעזרו לכם איך לעבוד עם זה. ואחד הדברים שתואר מדברים בתחילת התקשור הזה, לפני ארבעת השיעורים, מדברים על הרבה כאב שאנחנו נמצאים בו בזמן הזה, ובזכות זה ועבור זה אני הולך לצלם מפגש הילינג, שבו המיקוד כולו יהיה לרפא את הכאב שאנחנו נמצאים בו. אז זהו, אז אני חוזר רגע לעמוד הבית של תואר פלוס, כי אני רוצה להראות לכם את שאר הסדרות. אז אם אני לוחץ כאן על הסדרה הזו, אז הוא בעצם מראה לי את כל התקשורים. המנויים מקבלים כאן את כל התקשורים שפורסמו מאז פברואר ועד עכשיו, והם כאן לפניכם. עכשיו, יש את שאר חמש הסדרות שבעצם זה התכנים שאני יוצר על בסיס התקשורים הללו. אז אני לוחץ על הילינג, אתם רואים שניהם בצהוב, בשביל ש... ואז אני רואה את שניהם בשביל לראות רק את אחד מהם, צריך לחוץ שוב על הדרכה החודשית, וזה מראה לי את הילינג. אז יש פה כרגע שניים מוקלטים, אחד מאוגוסט על לרפא את המלחמה שאנחנו חיים בה, והשני מאוקטובר על לרפא את הכאב של הלא ראוי, והמפגשים האלה, כל אחד זה בערך איזה 20 דקות של טיפול הילינג מרחוק, שאני עושה שממוקד בנושאים האלה, ובאופן שמדהים אותי עדיין, זה עובד בהקלטה, גם אחרי זמן, וזה ממש טיפול הילינג שאתם יכולים להתחבר, ולעבור אותו בכל נקודת זמן שאתם מרגישים צורך. אוקיי, בואו נעבור למדיטציות. פה כבר יש כמה יותר מדיטציות מהילינג עד עכשיו. יש פה בסך הכל 7 מדיטציות. אני רואה שמשהו קצת... התרגיל הזה לא אמור להיות פה. הנה, גיליתי משהו שאני צריך לשנות. אני אשנה את זה אחר כך. בכל אופן, יש פה 6 מדיטציות.
הראשונה מיולי, והאחרונה היא מסוף אוקטובר, בהתאם לנושאים שתואר דיברו עליהם, וכמו ההילינג, גם המדיטציות, הם דברים לעבוד איתם, ללא קשר לחודש הספציפי, כי נגיד המדיטציה שתעזור לכם לברר את צונות ולהגשים אותם, תמיד יכולה לעזור, ומדיטציה שעוסקת בריפוי של הלא ראוי, כמו ההילינג מקודם, יכולה להיות רלוונטית בכל נקודת זמן, וגם העבודה עם האש הקוסמית, אחד הנושאים המעניינים ביותר שתואר דיברו עליהם לאחרונה, לעבוד עם יסוד האש בקיום כדי לשרוף זיכרונות מגבילים, המדיטציה הזאת עושה בדיוק את העבודה הזאת. זהו, אז עכשיו בואו נעבור לקלפים. בקלפים יש בינתיים וידאו אחד שצילמתי בספטמבר, כשתואר דיברו על לחוות את הסינכרוניות ולשים לב לסינכרוניות ביום יום, אז צילמתי את הוידאו הזה, שבו אני עובד עם קלפים כדי קצת לחדד את העניין הזה, ויהיו עוד בהמשך. עכשיו חשוב להבין שכל התכנים בערוץ הם וידאו. לא בכולם יש סרטון, אבל יד תמונת רקע ואתם תשמעו אותי, מדיטציות למשל. פשוט שומעים אותי עם תמונות ברקע, וידאוים כמובן שרואים אותי. ככה גם בשיחות, שזה בעצם המיני פודקאסטים, אתם שומעים אותי, לא רואים. ויש פה שוב על כל מיני נושאים שיכולים לעזור לכם בכל נקודת זמן, על כישלון ועל חולשה ועל הכאב של הלא ראוי, ועל איך ליצור סליחה בחיים, ועל עדינות ומה זה אומר, ואיך מכניסים עוד עדינות לחיים שלנו, ועל הגוף שלנו והיחסים שלנו איתו. זה ששת השיחות שהוקלטו עד היום. הדבר האחרון שיש, זה תרגילים שאני מציע. עד עכשיו יש ארבעה, ולאט לאט הם כמובן התווספו, בהתאם לדברים שתואר מציעים לעבוד עליהם. אני מציע תרגילים, בדרך כלל תרגילי כתיבה, שיעזרו לעבוד עם זה ולהיכנס עם זה לעומק. אז נגיד, כשנכנסים לתרגיל, אז בווידאו אני מדבר על התרגיל ומסביר את זה קצת, ויש גם הסבר כתוב, ואתם יכולים לעבוד עם זה. נגיד, בואו ניקח את תרגיל הנשימה שיעלי סלווין, שהיא מורה ליוגה, צילמה עבורי, זה סרטון שלה, וגם פה יש את ההסבר של בדיוק מה עושים. ואתם יכולים לראות שמתחת לכל סרטון יש מקום לתגובות, שאתם יכולים להגיב, ואני מגיב בחזרה, ואפשר לשתף בחוויות שלכם, אני אגיב לזה, אני מגיב לזה כבר, כדי לעזור לכוון ולהדריך אם יש בזה באמת צורך. ועוד דבר אחד שאני רוצה להגיד, היה לי בראש עוד משהו אחד שאני רוצה להגיד, ואני לא זוכר מהו. זהו, ואם אתם רואים פה למטה, אפשר לעבור לאתר הרגיל. הדבר האחרון שאני רוצה להגיד על תואר פלוס, זה שתואר פלוס עולה 66 שקלים לחודש, רק לשם השוואה, התקשור שעולה בראשון לכל חודש, נמכר בנפרד בחנות ב-40 שקלים. אפשר לקנות אותו בנפרד בלי קשר לתואר פלוס, לקבל את הווידאו, אודיו ואת התקשור כתוב. מי שמנוי בתואר פלוס בעצם מוסיף עוד 26 שקלים, ומקבל עוד תכנים שלוקחים את התקשור הזה לעומק, ועוזרים ליישום. בכל חודש, במצטבר עולים בין 5 ל-8 תכנים חדשים, והנה הדבר שרציתי להגיד מקודם, לא זכרתי מהו, שיש קבוצת וואטסאפ שמלווה את הערוץ הזה, היא קבוצה סגורה לדיונים, שמי שמאמנויים רוצה, מצטרף לקבוצה, ושם יש עדכונים. בכל פעם שעולה תוכן חדש לערוץ, אני מעדכן בקבוצה, כדי שאנשים יוכלו להתחבר ולצפות בתוכן החדש. אז זהו, אז למי זה מיועד? קודם כל לכל אחד, כל מי שרוצה ליצור שינוי בחיים שלו, כל מי שמתחבר לתכנים שאני מעלה ורוצה עוד מזה, אבל רוצה לקבל תשובה לאיך עושים את זה. שזה, לדעתי השאלה שתמיד שואלים אותי והתואר, אוקיי, אבל איך אני עושה את זה? אז כאן תקבלו תשובה לאיך עושים את זה. כאן אני מראה ומלווה באיך. זהו, נשמח שתצטרפו, ותודה רבה.
ביי ביי.